בסדר. טוב, אז בואו נתחיל. אז אני רוצה לדבר היום על תופעות מגנטיות בחומרים, ובסוף השיעור שעבר הגענו למסקנה שבאופן כללי, כשלאטום יש, לאלקטרונים באטום, יש תנע זוויתי, יש להם מומנט מגנטי, וכתוצאה מכך לכל אטום, גם אם יש לנו אלקטרונים שהם לא מוליכים, הם לא משתתפים בהולכה, יש בכל זאת תרומה חשובה לאנרגיה הקינטית שלהם כתוצאה מהתנועה בתוך האטום, וזה דרך התנע הזוויתי. אז מומנט מגנטי יש לכל אטום, לא משנה אם זה חומר מבודד או מוליך, ומה שמבחין את התכונות המגנטיות השונות של חומרים קשור האם יש אינטראקציה בין אטומים שונים. אוקיי? וזה בעצם החומרים היותר מעניינים מבחינה מגנטית, שזה הפרומגנטים וחומרים שיש בהם מבנים אחרים, קשורים בזה שיש איזושהי אינטראקציה הדדית בין האטומים. אבל אם אנחנו מסתכלים על כל חומר, בעצם כל חומר שהוא לאו דווקא מגנטי, אז החומר הפשוט ביותר מתנהג כמו מה שנקרא פארה-מגנט. אז היום אנחנו קודם כל נדבר על הפארה-מגנטיות, ואז נראה מה קורה כשיש אינטראקציות בין אטומים. אוקיי, אז מה זה פארה-מגנטיות? אז נתאר לעצמנו חומר שבו האטומים, כל אחד בנפרד יש לו מומנט מגנטי, והוא לא מושפע מהאחרים, ולכן הדרך היחידה שבה הוא בא לידי ביטוי העובדה שיש מומנט מגנטי, זה אינטראקציה עם שדה מגנטי חיצוני. זאת אומרת, כשאנחנו מפעילים שדה מגנטי חיצוני, הוא מנסה לסדר אותו בכיוון השדה, נכון? אין אינטראקציה בין האטומים, בדיוק, רק בין האטום לשדה. זה מקרה מאוד פשוט, שבו אנחנו יכולים לדבר על האוסף המומנטים המגנטיים בחומר כפשוט עצמים בלתי תלויים, כל אחד עושה מה שהוא עושה, ואפשר לחשב ממוצעים. אז קודם כל נזכיר מה יש לכל אטום, מה זה המומנט המגנטי של אטום. וכשאני אומרת אטום, אני מתכוונת ליחידה בסיסית, זה לא חייב להיות אטום, מולקולה, לא משנה. בדרך כלל זה יצור שיש בו יותר מאלקטרון אחד, יש בו כמה אלקטרונים, יש בו גם בגרעין חלקיקים טעונים שיש להם מומנט מגנטי, אבל התרומה של זה היא זניחה. והאלקטרונים יש להם ספין ויש להם תנע זוויתי, וסך הכל יש איזשהו תנע זוויתי מוכלל שאנחנו מסמנים אותו ב-J. אז המומנט המגנטי של אטום בודד, נקרא לזה MI, באופן כללי הוא יהיה G mu B כפול J, כאשר J זה המספר הקוונטי L פלוס S, חיבור של תנע זוויתי. mu B זה המגנטון של בור. אוקיי? והוא נתון על ידי
הביטוי הזה ביחידות CGS, כדאי גם שנרשום מספר, ואחרי זה אנחנו נתייחס אליו. אם אני כותבת את זה ביחידות של ארג לטסלה, אוקיי? כי ל-μB יש יחידות של אנרגיה לשדה, נכון? למה? כי הצורה שבה זה מופיע באנרגיה, אם נכפיל את זה בשדה, נקבל אנרגיה, אוקיי? אז זה המספר ביחידות של ארג לטסלה. אפשר לתרגם את זה אם רוצים לג'אול לטסלה, אבל יש דבר אחד מעניין שאני רוצה שתשימו לב, ואנחנו נתייחס אליו בהמשך השיעור. אם אני מסתכלת על הגודל של היחידה הזאת, שהיא בעצם מתרגמת בין טסלה לאנרגיה, אז עד כדי פקטור שהוא בערך 2/3, זה אותו מספר כמו קבוע בולצמן ביחידות של ארג למעלה קלווין. נכון? אז יש את הקבוע של בולצמן, שהוא קבוע, זה בערך 1.4 כפול 10 במינוס 16 ארג למעלה קלווין. זה קבוע שמקשר בין טמפרטורה במעלות לאנרגיה. ומה שאני רוצה שתשימו לב, ש-μB ביחידות של אנרגיה לטסלה, זה כמו KB ביחידות של עד כדי פקטור שהוא מסדר גודל 1, זה כמו KB ביחידות של אנרגיה למעלה קלווין. למה הדבר הזה חשוב? כי זה נותן לנו איזשהו מושג על הקשר המספרי בין אנרגיה מגנטית, שבאה מזה שהמומנט המגנטי מנסה להסתדר בכיוון השדה, ובין האנרגיה שבאה מהטמפרטורה, אוקיי? כלומר, אם יש לנו שדה של טסלה אחד, מבחינת הערך האנרגטי של זה, זה שקול לטמפרטורה של מעלה 1 קלווין. זה מאוד נוח לתרגם את היחידות, אוקיי? אז תכף אנחנו נראה בהמשך איך זה נכנס. עכשיו יש כאן עוד דברים. המספר G זה פשוט מספר טהור שלאלקטרונים חופשיים הוא שווה ל2, אבל באטום בתוך חומר הוא יכול להיות משהו אחר, כי הוא תלוי בתכונות שקשורות במבנה האטום, לא מעניין כרגע מה זה, אבל קוראים לזה G פקטור. הוא פשוט מספר, אוקיי? וכשאנחנו מתרגמים בין המספר הקוונטי למומנט המגנטי, אז הוא בא בעסקת חבילה עם ה-μB. כלומר, בעצם יש פרמטר אחד שאנחנו נשתמש בו כל הזמן, אז בואו נגדיר אותו עכשיו. מסמנים אותו בדרך כלל בספרות בגמא, והוא פשוט המכפלה של G כפול μB. אוקיי? בסדר. אז זה רק מבחינת ההגדרות. עכשיו, מה זה JI? JI זה וקטור שמתאר את הערך של המספר הקוונטי J לאותו אטום. ואנחנו יודעים שבגלל ש-J זה תנע זוויתי, הערך המוחלט שלו הוא איזשהו מספר שלם חלקי 2, בואו נקרא לזה n, אוקיי, לא משנה, n חלקי 2. n שלם, לא לבלבל עם מספר חלקיקים או משהו כזה, בסדר? נכון, אז אם למשל אם התנע הזוויתי הוא 0, L שווה 0, אז יש רק את הספין, אז J שווה חצי, אבל בעיקרון הוא יכול להיות חצי שלם.
בסדר? חצי אחד, 3 חצאים, ויכול להיות גם מאוד גדול אם יש לנו אטום שבו יש איזושהי קורלציה בין האלקטרונים, כך שיש הרבה שנמצאים בתן הזוויתי משותף. בסדר? אוקיי, עכשיו, ואנחנו יודעים גם שההיטל של J בכיוון Z מקיים את תנאי הקווינטות של התן הזוויתי, כלומר אם הערך המוחלט של J נקרא לו J גדול, אז לדבר הזה שאנחנו נסמן אותו ב-J קטן, אז הוא יכול לקבל ערכים ממינוס J ועד J, נכון? כלומר, יש סך הכל כמה? 2J פלוס 1. 2J פלוס 1 ערכים. אוקיי? למשל, אם J שווה חצי, אז יש רק או מינוס חצי או פלוס חצי. אבל בעיקרון יש לנו 2J פלוס 1 מצבים לכל אטום. אוקיי? ולכן, לכל אטום, אני יכולה להגיד שהמגנטיזציה בכיוון Z, בואו נשמיט כרגע את אוקיי, אני דווקא לא רוצה להשמיט את זה. אוקיי. טוב, את זה ככה, שווה לגמא כפול J. זה ייתן לי את המומנט המגנטי בכיוון Z. עכשיו, למה דווקא כיוון Z? או איך אני מגדירה כיוון Z? אז בדרך כלל כשיש לנו בעיה שבה יש שדה מגנטי חיצוני, והחשיבות, התרומה העיקרית של השדה היא לתכונות המגנטיות, אז כיוון השדה הוא זה שמכתיב את כיוון Z. נכון? כלומר, אני יודעת שבאנרגיה מופיע האיבר, אנרגיה לכל אטום, היא מינוס H דוט M. אוקיי? אז אם אני אבחר מראש שאני אגדיר את כיוון השדה להיות Z, אז ציר ה-Z מוגדר לפי כיוון השדה. בסדר? חשוב להבין שזה לא חייב להיות קשור לציר Z במרחב האמיתי. כלומר, לספין יש מרחב משלו. ובדרך כלל כשאנחנו רוצים לבחור כיוון מועדף, אפשר לבחור אותו מה שרוצים, אבל ברגע שהוא נבחר, אז ההטלה עליו של המספר הקוונטי J יהיה אחד מהמספרים האלה בין מינוס J ל-J. אוקיי? טוב. אז עד כאן זה אנרגיה של מומנט מגנטי אחד, ועכשיו יש לנו חומר עם הרבה אטומים, ולכל אטום יש את המומנט המגנטי שלו, הם כולם באותו גודל בערך מוחלט, והגודל שלהם שווה לגמא, אבל כפול המספר הקוונטי, סליחה, זה לא אותו גודל, כי אם J לא שווה לחצי, אז זה יכול להיות כל דבר בין מינוס J ל-J, אבל מה שחשוב, גם יש להם כיוונים אקראיים בעיקרון, וההטלה על ציר Z היא תיתן לי, אם אני, אוקיי, נסתכל על איזה שורה, הסידור של המומנטים באופן כללי, בגלל שאין ביניהם אינטראקציה, אם לא היה לי שדה חיצוני, אז הוא לגמרי אקראי. נכון? אז יש לי כאן מומנטים, הערך המוחלט הוא אותו דבר,
אבל ההטלה על ציר ה-Z יכולה להיות איזשהו קבוע כפול כל אחד מהמספרים האלה. בסדר? ולכן, מה אני יכולה להגיד על המגנטיזציה הממוצעת? זה מה שציירתי עכשיו, זה המצב שהשדה החיצוני שווה 0. מה אפשר להגיד על המגנטיזציה הכוללת? המגנטיזציה הכוללת, שזה מומנט מגנטי, אני רק מזכירה לכם את ההגדרה מחשמל ומגנטיות. מגנטיזציה זה מומנט מגנטי ליחידת נפח, ככה אנחנו מגדירים את זה. אז זה שווה לצפיפות האטומים כפול הממוצע. בסדר? אין כאן זה צפיפות האטומים. ובמצב שהשדה החיצוני שווה 0, מה אפשר להגיד על הממוצע הזה? הוא יהיה 0, נכון? כי יש לי, זה אקראי לגמרי, אין לי כאן שום דבר שמכריח את המומנטים להסתדר בכיוון מסוים, אז נקבל 0. למה זה J? אני קצת אולי מבלבלת כאן את הסימונים, אז אוקיי, בואו נקרא לזה. I יסמן, כדי שלא נבלבל, כי J אני רוצה שהוא, J זה המספר הקוונטי JZ. I מייצג את האטום I, כאשר I הוא 1, אוקיי? בין 1 ל-NA, כש-NA זה מספר האטומים. אז זה לא צריך להיות הסכום על ה-MI ממוצע? לא, אז זה כבר הממוצע, והצפיפות, זאת אומרת, אם הייתי מגדירה את המגנטיזציה הממוצעת, לא ליחידת נפח, אז מה זה היה? זה היה סכום על I כפול 1 חלקי N. אוקיי? עכשיו, אבל אני מגדירה את זה ליחידת נפח. אוקיי? אז רגע, אז צריך כאן אולי להכפיל. שנייה. הממוצע זה 1 חלקי N. כן, בסדר, כן. בסדר, זה נכון. נכון, כי, אוקיי, ה-M ממוצע זה 1 חלקי N כפול הסכום. אוקיי, זה הממוצע, ואם אני עכשיו יכפיל את זה אם אני אכפיל את זה ב-N קטן, אז ה-N יצטמצם ואני אקבל 1 חלקי V. אוקיי? ואז אני אקבל מגנטיזציה ליחידת נפח במקום ליחידת מספר. אוקיי? אז זה בדיוק ההגדרה הזאת. מה זה הקולות האלה? טוב, אפשר... זה אודיסאה 2000, אודיסאה בחלל. קצת דיסטרקטיב. טוב. אתם יודעים מה? לא משנה. זה יהיה רעש רקע. אם זה לא מפריע לכם להתרכז. טוב, אז אוקיי. אז אם השדה החיצוני הוא 0, אין מגנטיזציה, זה ברור. מה קורה כשמפעילים שדה מגנטי? אז נוסף לנו איבר בהמילטוניאן, שהוא
האיבר הזה לכל אטום, או שאם נכתוב אותו בצורה כללית, אז מינוס H דוט סכום על I נכון? וזאת האנרגיה של האטום הבודד, ואני פשוט מסכמת על I. אז השדה מנסה לסדר את המומנטים בכיוון השדה. זה בעצם מה שעושה המכפלה הסקלרית הזאת, אבל יש לי גם טמפרטורה, נכון? והטמפרטורה משפיעה על האנרגיה החופשית בצורה כזאת שאם אני אכתוב ביטוי כללי לאנרגיה החופשית, וכפי שאתם יודעים בטמפרטורה קבועה, בתנאים של האנסמבל הקנוני, האנרגיה החופשית ולא האנרגיה זה הדבר שאנחנו במכניקה סטטיסטית צריכים לקבל, או בטרמודינמיקה אנחנו צריכים לקבל מינימום לאנרגיה החופשית, נכון? עכשיו, האנרגיה החופשית מורכבת משתי תרומות, אנרגיה ואנטרופיה. ככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, האיבר של האנטרופיה נהיה יותר ויותר חשוב. מתי האיבר של האנטרופיה מקסימלי? במצב שבו המומנטים המגנטיים כמה שיותר מבולגנים, נכון? ואז יש לנו מספר גדול של מצבים, הרי האנטרופיה זה לוג של מספר המצבים, אז יש, אז הגדלת האנטרופיה שואפת לבלגן את המומנטים כמה שיותר, השדה המגנטי שואף לסדר אותם. ולכן אנחנו מקבלים תחרות. מקבלים תחרות, ומה שקובע מי מנצח בתחרות, או מי יותר חזק, זה הטמפרטורה, נכון? ככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, נקבל מצב שהוא יותר דומה למצב בשדה אפס, אבל אם אנחנו נקרר לטמפרטורות נמוכות, אז המומנטים יישאפו יותר ויותר להסתדר. ועכשיו, לאור העובדה של מה שאמרתי לכם קודם על הקשר בין המגנטון של בור לקבוע בולצמן, אנחנו יכולים לנחש מה תהיה סקלת הטמפרטורה שבה האנרגיה, השאיפה למינימום אנרגיה בגלל השדה המגנטי תהיה יותר חשובה, או תהפוך להיות יותר חשובה מאשר החלק של האנטרופיה. נכון? מה תהיה סקלת האנרגיה הזאת? זאת הסקלה שבה, זה יהיה, או סקלת הטמפרטורה, סליחה. כשהטמפרטורה בקלווין היא מסדר גודל של השדה בטסלה, אז שתי הסקלות האלה מתחילות להיות שוות, ואז מקבלים התנהגות איכותית שונה. עכשיו, אז את כל זה אנחנו יכולים לקבל מחישוב פשוט. והחישוב שאנחנו רוצים לעשות, זה החישוב הבא. בואו נמחוק את זה. כדי לחשב את המגנטיזציה, אני צריכה לעשות חישוב של הממוצע של המומנט המגנטי בטמפרטורה נתונה, אבל אני כבר יודעת מטרמודינמיקה שהמגנטיזציה שווה, ובואו נסתכל על המגנטיזציה בכיוון Z, כש-Z מוגדר להיות כיוון השדה המגנטי החיצוני. אני יודעת שהיא מוגדרת להיות מינוס dF ל-dH. מכירים את הקשר הזה מטרמודינמיקה? כן? זאת אומרת שמעלת קלווין אחת סודרת ספינים, כמו ששדה טסלה, שטסלה אחד מסדר אותם? לא, מה שאני אומרת זה שבאופן כללי יש לי תחרות בגלל האנרגיה החופשית בין איבר האנטרופיה ואיבר האנרגיה. אוקיי? איבר האנרגיה, מבחינת הגודל שלו, הוא פרופורציוני
גמא כפול H, אוקיי? האיבר האנטרופיה זה מסדר גודל של הטמפרטורה כפול האנטרופיה, שזה K בולצמן כפול איזשהו מספר, אוקיי? עכשיו, מתי שתי התרומות יהיו מאותו סדר גודל? כששני האיברים הם מאותו סדר גודל, בגלל שהקבוע של בולצמן והמגנטון של בור כמספר, הם לא משנה באיזה יחידות אנרגיה אתה מודד, אז המספר של הקבוע הוא כמעט אותו דבר, אוקיי? ולכן טמפרטורה של מעלה קלווין היא שקולה לשדה של 1 טסלה. זה לא אומר שהיא שקולה מבחינה הזאת שהיא עושה את אותו דבר, להפך. אוקיי? הטמפרטורה מבלגנת, השדה מסדר. אבל אם אתה שואל מה יהיה בסוף הסידור, האם זה יהיה יותר, כאילו, האם הכוונון הממוצע של המומנטים יהיה נוטה לכיוון השדה, או שהוא יהיה לגמרי אקראי. אוקיי? כמובן שאף פעם לא, זה לא משהו חד. נקבל, ככל שנעלה את הטמפרטורה, אז נקבל העדפה, זה טמפרטורה נמוכה, כאשר זה כיוון השדה, כן? וזה טמפרטורה גבוהה, אקראי לגמרי. אוקיי? אז כל מה שזה אומר, שבטמפרטורה גבוהה אנחנו נקבל כמעט מגנות של החומר. זה אותו שדה? טמפרטורה גבוהה באותו שדה? כן, לאותו שדה, אם הטמפרטורה גבוהה ממשהו, שהמשהו הזה, שוב, הוא נקבע לפי ערך השדה בטסלות, אוקיי? אז נקבל את ההתנהגות הזאת, ואם היא נמוכה מזה, נקבל את ההתנהגות הזאת. בסדר? זה בצורה מאוד איכותית. אבל תכף נראה שזה יוצא מהחישוב. אז החישוב שאני צריכה לעשות זה לחשב את הממוצע של המגנטיזציה, וזה אפשר לגזור אותו ישירות מתוך הקשר התרמודינמי, כאשר את האנרגיה החופשית אפשר לחשב, כי זה מינוס הלוג של האנרגיה החופשית, סליחה, של פונקציית החלוקה, בוא נכתוב את זה ככה, זה מינוס 1 חלקי בטא, כפול הלוג של פונקציית החלוקה Z. נכון? זה אתם מכירים. בבטא זה 1 חלקי ה-K בולצמן T, ו-Z, פונקציית החלוקה במקרה שלנו זה משהו נורא נורא פשוט, כי בואו נרשום קודם כל מה הסיכוי שמומנט מסוים יהיה במצב J. הרי בסך הכל מה שקובע את האנרגיה זה הביטוי הזה, כאשר ה-M הזה, או MZ, כי אנחנו מסתכלים על ציר Z, יכול לקבל ערכים שהם גמא כפול J קטן, ו-J קטן מקבל את אחד הערכים בין מינוס J ל-J. אז מה תהיה פונקציית החלוקה? יש לנו רק מספר קוונטי אחד, מספר הקוונטי J קטן, שהולך ממינוס J ל-J, והמשקל של כל תרומה כזאת הוא E במינוס בטא כפול EJ, כאשר EJ כאן זאת האנרגיה. צריכה להיות את זה בחזקת N עכשיו, נכון? מה? פונקציית החלוקה האמיתית זה בחזקת N הדבר הזה, לא? שאת הולכת בו... לא, אני לא, כלומר, אוקיי, אני... זה סכום על כל המצבים. זה סכום על כל... לא, אבל כל המצבים, זה המצבים, אוקיי? זה כבר ב-EJ? כן, כן. זה נכון שכן, בגלל שהמומנטים הם בלתי תלויים,
אז אני יכולה בעצם להסתכל על זה כסכום על EJ של אטום אחד ולעלות בחזקת N, ואז יש את הפקטור האקסטנסיבי, אבל בכל מקרה הוא נותן פשוט פקטור N טריוויאלי באנרגיה החופשית, וכיוון שהמגנטיזציה מוגדרת ליחידת נפח, אז אוקיי, תמיד יש איזשהו, בסוף בביטוי הסופי נקבל פקטור טריוויאלי של N קטן, אוקיי? אוקיי, אז נכון שהדבר הזה, האמת היא שבואו נרשום את זה כבר ככה, שאם אני כותבת את זה בעזרת פונקציית החלוקה של אטום אחד, ואני רוצה להגדיר את F ליחידת נפח, אז את הפקטור N אנחנו נשים כאן, אוקיי? זה יהיה הכי פשוט לצורך החישוב, אוקיי? כי בעצם פונקציית החלוקה, האנרגיה החופשית היא אקסטנסיבית, היא הולכת כמו מספר האטומים, אוקיי? זה בגלל שקוראים שזה עכשיו, אבל אם אני מגדיר, כן, ו-Z המלא זה הדבר הזה בחזקת N גדול, בתנאי שאני מגדירה את EJ בתור האנרגיה של מומנט אחד, אוקיי? אז את הפקטור N הזה, שאני אקבל אחרי שאני אקח את הלוג, אני כבר מכניסה לכאן ואני מחלקת ב-V, ואז קיבלתי N קטן. בסדר? אז בואו נעשה את זה ככה, ואז בסוף, בתוצאה הסופית, המגנטיזציה תהיה N קטן כפול משהו. בסדר? אז כאן המספר החלקיקים נכנס בצורה לגמרי טריוויאלית. אז מה זה EJ לפי ההגדרה שלי? זה מינוס H גמא כפול J קטן, כש-J קטן זה המספר הקוונטי הזה, נכון? כי המגנטיזציה היא גמא, גמא זה ה-G mu B כפול J קטן, וזה כפול H השדה, ויש כאן סימן מינוס, ולכן כשאני אציב את זה בפונקציית החלוקה, אני אקבל פלוס באקספוננט, בטא, גמא, H, J, וזהו, אני צריכה לחשב את הסכום הזה, ואני יודעת לחשב את הסכום, נכון? כי עוד פעם זה טור גיאומטרי, אז נרשום פשוט את התוצאה הסופית, נרשום אותה בצורה שתהיה יחסית נוחה, זה סינוס היפרבולי של J ועוד חצי, כפול גמא כן, בטא גמא H חלקי סינוס היפרבולי של חצי בטא גמא H. אוקיי? זה מה שיוצא. חלקים את ה-Z הזאת בעין עצרת? כי אני רואה שגם כאילו פה אנחנו בעין עצרת בעצם. אין עין עצרת, אוקיי, שאלה מצוינת. למה אנחנו, מה התשובה? למה אנחנו לא מחלקים בעין עצרת? למה, בואו נשאל שאלה כזאת, למה היינו מחלקים בעין עצרת? הם לא בלתי, אפשר לעזור. בדיוק. אז פה יש לנו כאן מומנטים מגנטיים בלתי תלויים, אוקיי? וכל אחד עושה את העניין שלו, הם distinguishable, כי כל אחד זה אטום אחר, נכון? אז אין כאן איזה פקטור, אין כאן את ה-N עצרת, אז למעשה גם ה-N עצרת זה דרך, כאילו, האמת שהחישוב הנכון זה חישוב קוונטי, ומקבלים את זה באופן אוטומטי. בכל אופן, כאן מדובר במומנטים מגנטיים בלתי תלויים. כלומר, הפקטור של מספר החלקיקים נכנס בצורה טריוויאלית, אוקיי? יש לנו פשוט
מומנטים שיכולים להיות, כל אחד מהם יכול להיות באחד משני J פלוס אחד מצבים, ואנחנו מחשבים את הממוצע, ואם אנחנו רוצים מהממוצע הזה לקבל ערך תצפית של המגנטיזציה, ליחידת נפח צריך להכפיל פשוט בצפיפות האטומים, אוקיי? אוקיי. אז זה מה שקיבלנו, זה ביטוי לפונקציית החלוקה, ומכאן אפשר לחשב את האנרגיה החופשית, וממנה את המגנטיזציה. אז עכשיו אני לא אעשה את החשבון ואת האלגברה בשיעור, כי תעשו את זה בשיעור התרגיל, אבל הפרוצדורה היא מאוד פשוטה. אנחנו לוקחים את הלוג של הפונקציה הזאת, חלקי בטא כפול n, זה נותן את האנרגיה החופשית ליחידת נפח, ואז מקבלים פונקציה של h, גוזרים אותה לפי h, ומקבלים ביטוי, אוקיי? אז בואו נרשום את התוצאה הסופית, ולתוצאה הסופית אני לא אקרא לזה כל הזמן mz, אלא פשוט m. אז נקבל ש-m הוא ביטוי שהוא פונקציה של h, השדה המגנטי והטמפרטורה, והיא נראית ככה, n גמא כפול j, j גדול, שזה כאילו הערך המקסימלי של המגנטיזציה בכיוון מסוים, כפול פונקציה שנקרא לה, נסמן אותה כן, בטא גמא h j, אוקיי? והפונקציה הזאת בטא של x, אתם רואים שהמשתנה שמופיע כאן בפנים הוא חסר יחידות, נקרא לו x, אז bjx נקראת פונקציית ברילואן, ואני אכתוב ביטוי מפורש שלה. אז הדבר הזה כפול קוטנגנס היפרבולי של 2J פלוס 1, 2J X מינוס 1 חלקי 2J קוטנגנס היפרבולי של X חלקי, ושלא טעיתי, כן, בסדר. זהו, זה התוצאה. עכשיו אנחנו נראה מה זה נותן. אז זה הכל, זה מתמטיקה, זה חישוב די פשוט, אבל אתם רואים, זה ביטוי סגור, שהוא נכון לכל x. כלומר, כאשר x, תשימו לב מה זה x, מה זה המשתנה הזה x. זה משתנה חסר יחידות, שהוא גמא h, j, חלקי k בולצמן t. כלומר, זה משתנה שמשקלל את היחס בין השדה המגנטי לטמפרטורה עד כדי קבועים. אוקיי? אז בסך הכל, הביטוי למגנטיזציה נותן לנו פונקציה של שני משתנים, נכון? אבל השני משתנים האלה מופיעים בקומבינציה שבה תמיד מופיע אמנה ביניהם. וזה מה שיפה. כלומר, בעצם יש לי פונקציה אחת זה פונקציה של שני משתנים, אבל התלות במשתנים רק באה דרך היחס ביניהם. אוקיי? וזה משקף את העובדה, מה שאמרתי, שיש לי כאן תחרות בין
סקלת אנרגיה אופיינית וסקלת טמפרטורה. וסקלת האנרגיה שבאה מהשדה זה פשוט גמא כפול H, כפול J, שזה מספר. טוב, אז בואו נסתכל איך הדבר הזה מתנהג בגבולות שונים. אני קודם כל אצייר גרף. את זה אפשר למחוק כבר? את הדריבציה אתם תראו בתרגיל, זה לא מסובך. נצייר גרף. אוקיי. הגרף של הפונקציה BJ של x כפונקציה של x. עכשיו, מה זה x גדול? אם x מוגדר להיות h חלקי t כפול הקבועים, אז מה המשמעות של x גדול? זה שדה מאוד חזק, או לחילופין טמפרטורה מאוד חלשה. x קטן זה שהשדה שואף לאפס, או לחילופין טמפרטורה גבוהה. אוקיי? זה שני הגבולות, והפונקציה באופן כללי נראית ככה, היא מתחילה לינארית. זאת אומרת, אפשר לעשות לה איזשהו פיתוח טיילור, והיא שואפת אסימפטוטית לקבוע. אוקיי? אתם רואים למה היא שואפת אסימפטוטית? כי הקוטנגנס ההיפרבולי שואף לאחד, נכון? בארגומנטים גדולים. עכשיו, מה שציירתי כאן זה עבור J שווה חצי, שזה ה-J הכי קטן שיכול להיות. ואם אני אצייר עקומות של J'ים קצת יותר גדולים, אז נקבל עקומות כאלה. וזה J שווה 1, ו-J שווה 3 חצאים, זה כבר יותר קרוב ל-J שווה 1. כלומר, כש-J הולך וגדל, העקומות האלה הולכות ומתכנסות. אבל בעיקרון זה עקומה מאוד דומה, רק יש כאן פרמטר שמתאר את הצורה שלה, ותמיד יש איזשהו קירוב לינארי ב-x'ים קטנים, וקירוב ששואף לקבוע ב-x גדול, וכש-x שואף לאינסוף, תמיד מקבלים משהו ששואף לאחד בסוף. זאת אומרת, אז בואו נסתכל עכשיו על שני מקרי קיצון. מקרה הראשון זה ש-x שואף לאינסוף. מה זה x שואף לאינסוף? זה חזה, כן. זה או שהשדה נורא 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 חזק, או שהטמפרטורה מאוד נמוכה, כך גמא H גדול גדול מ-K בולצמן T. אוקיי? זה הקריטריון. ואז הפונקציית ברילואן שואפת לאחד, ובביטוי למגנטיזציה אנחנו נקבל בקירוב N קטן, גמא, כפול J, כאשר גמא, כזכור, זה G כפול מיו B. כלומר, מה בעצם מקבלים? מה זה המספר הזה? יכולנו לנחש את זה, בלי לעשות שום חישוב. למה יכולנו לנחש את זה? כי אנחנו אומרים שיש לנו N ליחידת נפח מומנטים מגנטיים, וכל אחד מהם יכול לקבל ערכים שהם גמא כפול אחד המספרים האלה, אבל בערך מוחלט, הערך הכי גבוה שאפשר לקבל הוא כש-J קטן שווה או ל-J או למינוס J, כך שבערך מוחלט נקבל J. נכון? כלומר, זה המצב שבו המגנטיזציה בכיוון השדה מקבלת את הערך המקסימלי האפשרי. והערך המקסימלי האפשרי הוא גמא
כפול J, וכדי לקבל את המגנטיזציה ליחידת נפח פשוט מכפילים ב-N. אז זה המקסימום שאפשר לקבל, כלומר, זה סטורציה, אוקיי? כלומר, זה מצב שבו המומנטים לגמרי מסודרים בכיוון השדה. זה נראה ככה, זה פולריזציה מוחלטת. המקרה ההפוך, שהוא המקרה שבדרך כלל מקבלים לכל חומר שהוא לא מגנטי בטמפרטורת החדר נניח, שהיא הרבה יותר גדולה, שוב אם נתרגם אותה לטסלה, כדי לחשוב באיזה שדה נניח הגוף שלנו יתנהג כמו מגנט, אז נגיע לשדה של, טמפרטורת החדר זה 300 מעלות קלווין, אז זה צריך שדה של 300 טסלה. שדה של 300 טסלה לא קיים. לא קיים כזה דבר, אי אפשר לייצר, כלומר, בתנאים, אי אפשר לייצר כזה במעבדה, אפשר להגיע מקסימום לשדה קבוע של, נדמה לי ש-60 כרגע זה הרקורד, כן? אוקיי, טסלה זה יחידה נורא נורא גדולה של שדה מגנטי, שתדעו לכם. אז הגבול ההפוך, זה מה שמתאר, למשל חומר לא מגנטי בטמפרטורת החדר, וזה כש-X קטן קטן מ-1, כלומר גם ה-H קטן מ-KTB, ואז אפשר לפתח את הפונקציה הזאת לטור, והביטוי שנקבל זה תוצאה שידועה בתור חוק קירי, וזאת התוצאה הבאה. אז שוב, אני לא עושה את החישוב, אני רק אומרת את התוצאה. זה C חלקי T כפול H, כאשר C הוא קבוע, והוא שווה ל-N גמא בריבוע, J כפול J פלוס 1, חלקי 3K בולצמן. נראה אם לא שכחתי משהו. לא, זהו. זה החוק. בואו נשים את זה במסגרת. ונראה מה זה אומר. אוקיי? כלומר, איזה מין תלות זאת בטמפרטורה? נניח שיש לי שדה נתון. איזה תלות יש לי בטמפרטורה? כמו 1 חלקי T. עכשיו, אם הגדרתי מגנטיזציה בגבול הזה פרופורציונית לשדה המגנטי, כך שאם אני אשאיף את השדה המגנטי ל-0, אני אקבל 0, אוקיי? זה הגבול של השדה 0 שאנחנו דיברנו עליו בהתחלה. באופן יותר כללי אפשר להגדיר משהו שנקרא חדירות מגנטית או סוספטיביליות.